אני אומר עוד פעם: אין לי שום יכולת לקיים פה דיון רציני אם המשטרה והמשרד לביטחון פנים לא ישימו נתונים על השולחן. הנתון הבסיסי הראשוני עוסק בנשק הבלתי חוקי. הרי אין עוררין על כך שנשק בלתי חוקי צריך לאסוף אותו ואסור שיהיה בידי המחזיק שלו. לכן אני בטוח, ואם אין אז זה גם משהו שאני אשמח לדעת, שיש יעד. היעד בסוף מתכמת לאיזשהו מספר. מהו היעד שלכם? מה היה היעד ב-2019? כמה ממנו השגתם? ומה היעד שלכם להשיג ב-2020? לא שאלה מסובכת, לא מורכבת, אני חושב שהיא גם לא מתנגחת, היא בסך הכל שאלה שאנחנו מבקשים לדעת את הנתונים שלפיהם עובדת ממשלת ישראל, משרד לביטחון פנים, משטרת ישראל. 9 נשים נרצחו ב-2020 תוך שימוש בנשק חם, בשונה מהנתונים, ומתוך 20 הנשים שנרצחו ב-2020, 9 מתוכן על ידי בני זוג, רק לשם הדיוק. וכמה מרישיון, מאקדח עם רישיון? מהתשע האלה, כמה היו באקדח? כן, שלוש נשים על ידי נשק ברישיון, ו6 על ידי נשק שלא ברישיון. כמה? 3? 3 ו6. 3 ברישיון. אני לא רואה אתכם. 3. כן. אז יש לנו 1 לחודש. 3 ו-7. כן.